לדוד מזמור, לאדוני הארץ ומלואה, תבל ויור שבבה, כי הוא על ימים יסדה, והנהרות יחונניה, מי יעלה בהר אדוני, מיעקו במקום קודשו, נקי חפיים ובר לבב, אשר לא נשא לשווא נפשי, ולא נשבע למרמה, ייסבר אחם את אדוני. וצדקה אלוהי ישעו, זה דור דורש מבקשי פניך יעקב סלע, שאו שערים ראשיכם פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד, מי זה מלך הכבוד, אדוני עזוז וגיבור, אדוני גיבור מלחמה, שאו שערים ראשיכם ושאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד, מי זה מלך הכבוד, אדוני צבאות, ומלך הכבוד, סלע.